היי, אני עדי המאירי, מה שלומכם? היום רציתי לתת לכם 5 עצות מאוד חשובות על איך להפסיק לבזבז זמן בעבודה. טיפ מספר 1, אתם מגיעים לעבודה, קחו דף ועט ותורידו מהראש העמוס שלכם את כל המשימות שיש לכם לעשות היום. מהקטנה ביותר עד הגדולה ביותר. פשוט תרשמו אותן אחת על דף. הטיפ השני, תתחילו דווקא עם המשימה המעיקה. זאת שממש אין לכם כוח לעשות וזאת שבא לכם להקים מלחשוב שאתם צריכים לעשות אותה. איתה תתחילו כדי שאיתה תסיימו ראשונים. הטיפ השלישי שלי קשור למיילים. המייל סגור במהלך היום. את המייל אנחנו פותחים עד 3 פעמים ביום. אנחנו פותחים, מגיבים וסוגרים. אני יודעת שזה נשמע קשה ליישום, אבל תאמינו לי שזה חוסך המון זמן. הטיפ הרביעי שלי קשור לפגישות. לקצוב זמן לפגישה. לא כל פגישה צריכה להימשך 2 שעות. תקבעו לכם מראש מה הזמן הראוי לפגישה הזאת ותעמדו בזה. הטיפ החמישי שלי הוא טיפ יותר כללי, אבל הוא הכי חשוב, להתמיד. בואו נקבע שאנחנו לוקחים 30 ימים לעשות את הדברים שדיברנו עליהם, להכין רשימה, להתחיל עם המשימה המעיקה, לפתוח מיילים עד 3 פעמים ביום ולקצוב זמן פגישה, ואני מבטיחה לכם שלאט לאט הדברים יקרו, ולאט לאט אתם תגלו זמן שלא ידעתם שקיים. אז שנה טובה. אני אשמח אם תיכנסו לקישור למטה, בו אני מחלקת טיפים נוספים בתחומים נוספים, ותהנו.